אנחנו היום מנסים לפתוח, אתה מצלם, כן. מנסים לפתוח את הברז פעם ראשונה. תסתכלו פה על, על המיכל הזה, אתם רואים? השק הזה הוא כולו מלא כבר גז, ואנחנו פותחים את הברז פה פעם ראשונה, בסדר? כדי שהגז יזרום פה בצינור הצהוב ויגיע לגזייה. אפשר לעמוד על הצינור, אסור לדרוך עליו, אסור לדרוך על הצינור, כי זה סוגר את הגז. דרך זה, אתם רואים, זה בא מהמפלצת. איך נראה באמת, צריך לעשות פצצה. בוא ניקח את זה לצל. אופה, היה משהו. זה יוצא רק כשלוחצים. הנה, עכשיו יוצא הרבה גז. שומעים? כן. אתם רואים מי עשה את הגז? תקרב רוני שתשמע עם המצלמה. שורפת את כל הזבל, הביתי, שורפת, ואז יוצא גז, ואפשר לבשל, אתם רואים? להביא גפרור, כמה כדאי? תביא גפרור. שים, אין, זה לא ידלק בינתיים. זה לא ידלק בינתיים. הרבה אוויר צריך לצאת לפני זה. נדלק? לא. נדלק, מה אתה אומר? אתה לא רואה כלום. נדלק גם. וואלה, יש אש. דולק? כן, דלוק. דלוק. חום יוצא. דולק. כן, יוצא חום. יש. זה דולק. מי רוצה לחמם את הידיים? תראו, תראו, תראו את הידיים. תראו את הידיים. תראה. יש! יש לזה הסבר? היא כחולה, רק לא רואים אותה עכשיו. לא רואה, בגלל השמש. בגלל השמש. אם זה היה בתוך המטבח, היינו רואים. יש מסתרת. אולי אני אלביש משקפיים אז אני... איזה יופי. בואו תעשו כולכם צל. חבר'ה, זה בוער. הזבל האורגני שלנו הפך להיות גז. וזה בוער. הצלחנו. טוב, אנחנו מנסים להדליק פה ולחמם תירס, אבל זה לא דולק. גז יוצא, וזה כנראה אחוז CO2 גבוה מדי. אנחנו ממשיכים לרוקן את המיכל.